פרק ד' ואתה ונדם קח לך לבנה ונתת אותה לפניך וחקות עליה עיר את ירושלים ונתת עליה מצור ובנית עליה דייק ושפכת עליה סוללה ונתת עליה מחנות ושים עליה חרים סביב ואתה קח לך מחבת ברזל ונתת אותה קיר ברזל בינך ובין העיר והכינותה את פניך אליה והייתה במצור וצרת עליה אות היא לבית ישראל ואתה שכב על צדך השמאלי ושמת את עוון בית ישראל עליו מספר הימים אשר תשכב עליו תישא את עוונם ואני נתתי לך את שני עוונם למספר ימים 390 יום ונשאת עוון בית ישראל וכילית את אלה ושכבת על צדך הימני שנית ונשאת את עוון בית יהודה 40 יום יום לשנה יום לשנה נתתיו לך ואל מצור ירושלים תכין פניך וזרועך חשופה וניבטה עליה והנה נתתי עליך עבותים ולא תהפך מצדך אל צדך עד כלותך ימי מצורך ואתה קח לך חיטין ושעורים ופול ועדשים ודוחן וחוסמים ונתת אותם בכלי אחד ועשית אותם לך ללחם מספר הימים אשר אתה שוכב על צדך 390 יום תאכלנו ומאכלך אשר תאכלנו במשקול 20 שקל ליום מעת עד עת תאכלנו ומים במשורה תשתה שישית ההין מעת עד עת תשתה ועוגת שעורים תאכלנה והיא בגללי צאת האדם תעוגנה לעיניהם. ויאמר אדוני, ככה יאכלו בני ישראל את לחמם תמה בגויים אשר אדיחם שם. ואומר, אהה אדוני אלוהים, הנה נפשי לא מטומאה, ונבלה וטרפה לא אכלתי מנעוריי ועד עתה, ולא בא בפי בשר פיגול. ויאמר אלי, ראה, נתתי לך את צפיעי הבקר תחת גללי האדם, ועשית את לחמך עליהם. ויאמר אלי, בן אדם, הנני שובר מטה לחם בירושלים, ואכלו לחם במשקל ובדאגה, ומים במשורה ובשממון ישתו, למען יחסרו לחם ומים, ונשמו איש ואחיו, ונמקו בעוונם.